באתם לסרטון של תום. עכשיו אתם יכולים לכתוב בתגובות, סידרתי לכם. יאללה, ככה. אם אתם רוצים לקנות בריינרוטים, אני אראה לכם כל מחיר. זה 4, זה 20 אגורות, זה שקל וחצי. זה אילוסטרליליטס, 12 שקל. גלטרה 10 ו-15, 25, 35. המחיר שאני מוכן לעשות עם טעם גם זה. כמה זה? זה 7 שקל ו6 שקל. וזה שקל. יאללה, טוב, בואו נחליט את הסרטון. היום בא לי לעשות סרטון צמחים נגד בריינרוטים. לא יודע, כבר סטיל בריינרוט. כבר אוכל, פשוט כל כך טיפה לא כיף. פשוט. מבינים, אני אכנס עם סתם משתמשים, אני אראה לכם מה אצלי, מה עשיתי. אצלי מלא דברים. אתמול הייתי בווידאו צמחים, אני לא, אבל מצוין. זהו. יאללה, בוא נתחיל. יש לי שתי משתמשים עם בעל החלטות. זה המשתמש הרסי שלי עם 1, 2, 3. זה סגנון טובים. יש לי את הבריינרוטים, לא יודע אם הם כל כך טובים אבל סתם. וזה המשתמש. וזה המשתמש השני שלי. הנה, בוא נבדוק, בוא נעשה טריידים, אני אדיק. אני הכי אדיק ביוטיוב. שנייה. אני אעשה את הטרייד. שנייה עדיין לא בטוח, אני אעשה אולי איתו. אין להם כל כך הרבה דברים. לא יהיה סחרן, יש לו את זה. אז אני אביא טוב, אני אעשה את זה. כוכב רגיל. בוא ניקח כוכב. בוא נשים כוכב, ניקח כוכב. אני יודע שזה לא סובל לי. אבל עדיין אני מעדיף טוב. זה נראה לי שווה. לא יודע. כוכב אני אצא לו. זה וזה. זה. על זה. כוכב. על זה. הוא לא רוצה. מה יעשה לו? לא אכפת לי. לא, זה. על זה. זה. אני עושה אבי כמה זמן. לא יודע לתת. נו, למה הוא לא מוכן? איזה מעצבן. נו, שעשיתי, זה יותר סביר לי. לא לי. נו, נכה. עכשיו לא אכפת לי. כל כך אני בנסים ככה. הוא לא רוצה טרייד, בוא יעשה לו. פעם אחרונה זה כוכב. על זה. הנה, לא בא לך, אני הולך. על זה יכול. טוב, אין לי כבר. זה גם מסופר, סגנון אוהבי. אצלי במשתמש הרסי. אצלי במשתמש הסיני, כאילו, זה הרסי. הנה, תסתכלו, מסופר גם, מסופר סטרם. תסתכלו, www. יש לי גם כאן כוכב, כאילו, זה לא כוכב. אכפת לי, לכם כמה מספר.
יש לי ככה W ג'וין. אוקיי, יאללה, בוא נחליף שרה, זה צא לי לאנשים שלא יודעים שרה. אני משחק עם סטמסים, אז אם זה קשה לכם באמת, סליחה. סגר בצמחים הוא יכול לעשות. טיפה זה סרטון גרוע איתי, אבל סליחה. תסלחו לי ילדים. אוקיי, הנה, זה לא אין לי מה להציע לו כל כך. לילה. אין לי גם מה להציע לה. אוקיי. סט. אוקיי. אוקיי, יאללה. אז סרטון היום קצת קצר. אבל יאללה. נתראה סרטון הבא. יאללה, ביי.